חבר'ה, אז היום אני הולכת לשחק במשחק הזה שנקרא בלורובס, אז אני אתחיל עכשיו. אוקיי, מה אני עושה? מה אני עושה ברגעים כאלה שאני לא רואה אף אחד? פשוט אוכלת, אוקיי. אז יש לי גם שיטות משלי שאני מגיעה בזכותם למקום נאמבר 1, הנה פה בטבלה. אבל לפעמים השיטות האלה לא עובדות, אז לא ממליץ לעשות אותם. רק בן אדם הזה ליסט. רגע, אני אחזור עלה. הנה אתה, ביבילה. לא, זה לא. הייתם מבא איך קרמתי. אוקיי, בוא ננסה. מה? לא הצלחתי לעבור שמה. אבל בסליטר זה הגיוני ופה זה לא. אוקיי, אז זה היה סרטון קצר על המשחק בלורובס. נתראה בסרטון.